מגפיים זום קלקול באווירון, מבצע צבאי כטב"ם בהר שלמה. לא לדאוג אותם זה לא מעט, לתלמידים שלי נותן חט. עוד לא נודע בעיה שתעצור את כ"ח. כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים עכשיו. כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים עכשיו. מחזור כזה מדהים, לא מבריזים בהסעה, תמיד חוגרים, גם כשקיבלו בראש בטונים די גבוהים. בסך הכל ביקשו חלב שקדים, ואם אגיד לך את האמת, לי בלב עכשיו זה קצת צובט. איך אפשר להיפרד מכ"ח? כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים עכשיו. כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים עכשיו. כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים עכשיו. כ"ח מסיימים עכשיו, כ"ח כבר גדולים עכשיו, כ"ח הם בוגרים